שלום וברכה לכולם, ערב טוב. אנחנו ממשיכים הלכות תפילין על סדר השולחן ערוך. אומר מרן השולחן ערוך, סימן ל"ב סעיף כ"ח: יש להיזהר שלא ייכנס ראש הלמד באוויר הה או החטא אפילו בלא נגיעה. דהיינו, כיוון שהסופר כותב שורה תחת שורה, אז ממילא אומר הריבש, תשובת הריבש, זה המקור של השולחן ערוך, שאדם צריך להיזהר שבשורה למטה יש לו פעמים למשל אותיות כמו אות למד. אז הלמד יש לה רגל למעלה, הרגל עולה כלפי מעלה, ומעל השורה של הלמד יש אותיות כמו דלת או כמו חטא או כמו כף סופית. ברגע הורש, ברגע שהלמד, הרגל העליונה שלה מתארכת יותר מדי מעל מה שנקרא יותר מהטעם הטוב, ונכנסת לתוך האוויר של האות רי, של האות דלת, אז זה נראה כביכול שבמקום דלת יש פה אות אה, או במקום אות דלת יש פה אות קוף, שהרגל שלה ארוכה, תזכה למצוות. אז כיוצא בזה אומר מרן השולחן ערוך, שיש להיזהר שבאמת הרגל של הלמד לא תגיע לתוך החלל האוויר של האות רש או האות דלת, כדי שלא ייראה כאילו השתנתה פה צורת האות. נחלקו האחרונים במה שכתב מרן השולחן ערוך, יש להיזהר, משמע שכל זה דווקא לך תחילה. לך תחילה צריך אדם להקפיד שהרגל למשל של הלמד לא תיכנס לתוך האוויר של הרש או לתוך האוויר של הדלת, אבל משמע שאם נכנס אז זה לא פוסל. וכך באמת אומר המשנה ברורה, כך מובא גם בחידה בספרו לדוד אמת, שכל זה דווקא לך תחילה. אין הכי נמי, אומר המשנה ברורה, אם אכן רגל הלמד נכנסה יותר מדי פנימה לשורה העליונה איפה שכתוב שם אות רש או דלת, ועכשיו גם אם תביא תינוק דלה חכים ולה טיפש, אז הוא לא יזהה שזה אות רש, הוא יגיד שזה קוף, הוא יגיד שמהרש נהפך להיות קוף, או מהדלת נהפך להיות קוף, או שנהפך להיות כמו אות אי, כי הרגל נכנסת יותר מדי פנימה לתוך החלל. בכי הגבנה, אומר המשנה ברורה, שוודאי התפילין הללו או המזוזה הזאת אכן היא פסולה, וממילא לא מועיל בתיקון. אם נכתב לאחר מכן, לא מועיל בתיקון, כמו שהערכנו תמיד להסביר, שקיים בתפילין ומזוזות פסול שלא כסדרן. כידוע, אנחנו עושים תגים על גבי האותיות. יש תגים שעושים על האותיות, אותיות שעטנז גץ, שין עין תת נון זין ג' צדיק, עושים עליהם שלושה תגים מעל כל אות כזאתי של השעטנז גץ, עושים עליהם שלושה תגים. או אותיות בדק חיה, בדלת קוף, חת יוד ה, עושים להם תג אחד במקום שלושה. צריך הסופר להיזהר שאכן באמת כאשר נעשים התגים שלא יעשו בצורה ארוכה יותר מדי, כי לפעמים יש למשל על האות ת' או על האות שין או על האות נון יש שלושה תגים למעלה, והתגים מתארכים לו. ברגע שהתגים מתארכים, אז בשורה העליונה יש שם עוד ד' עוד ר' עוד א' עוד ח'. אז בחי הגבנה, שהתג ייכנס גם כן לתוך החלל, אז יכול להיות שזה יפסול את האות למעלה, כי היא תשתנה לצורת האות, ואז חזרנו שיהיה בעיה של פסול שלא כסדרן. יתרה מזו, אף על פי שקיימלן שאותיות שעטנז גץ, לעשות תגים לאותיות זה לא לעיכובה, ולכן גם אם התג נעשה לא בכשרות, שהוא לא נוגע באות או שהוא ארוך יותר מדי, אין בעיה למחוק חלק ממנו או לחבר אותו לאות, כי בתגים אין בעיה של פסול שלא כסדרן, כיוון שעצם עשיית התגים הם לא לעיכובה. אבל מכל מקום, אם התג מתארך ונכנס לתוך חלל האות, אז הוא פוסל את האות שלמעלה, כי האות שלמעלה עד עכשיו הייתה רש, עכשיו היא תהיה קוף, עד עכשיו הייתה דלת, עכשיו תראה אות אה. אז בחיי גבנה אתה פוסל את האות שלמעלה, ממילא כשפסלת את האות שלמעלה לא מועיל אחרי זה תיקון, כיוון שיש פה בעיה של פסול שלא כסדרן.
אז על כל פנים, בזה ודאי הסופרים צריכים להיזהר. אכן, בספר דעת קדושים, אחד מגדולי האחרונים, האש של אברהם בוצ'אץ', בעל האש של אברהם בוצ'אץ', הוא בא וכותב, בעל הכסף קודשים גם בחושן משפט, הוא בא וכותב שלעולם תגים לא יכולים לפסול אותיות. וגם אם התג מתארך ונכנס לתוך החלל של האות מעליו, כגון נכנס לתוך החלל של האות ר' או האות ד', מכל מקום זה לא פוסל. אכן, בספר פני אריה ועוד אחרונים, גם בספר כסת הסופר, וכך פוסק הקף החיים בספרו כל יעקב, שגם תגים יכולים לפסול אותיות למעלה. אם התג, כמו שאמרנו, מתארך ונכנס לתוך חלל האות העליונה, ועכשיו השתנתה צורת האות העליונה והיא נראית כמו קוף או נראית כמו אות A, אז בחי אגבנה, התג לא רק שהוא פסול, אלא גם פסל את האות שמעליו, ולכן צריך להיזהר בזה. אלא שכותבים הפוסקים, כך מובא גם בשו"ת שבט הלוי, שכל מה שתג יכול לפסול זה דווקא כאשר התג עצמו יש לו עובי, הוא עווה, שהוא נראה כאילו הוא חלק מצורת האות. אבל כמה שבדרך כלל התגים הם תגים מאוד מאוד דקים, הם הרבה יותר דקים בעובי שלהם מאשר העובי של האות עצמה, אז תמיד זה ייראה שיש פה תג שנכנס לתוך החלל, וזה לא נראה שכאילו הסופר במקום לכתוב ריש כתב קוף, או במקום לכתוב דלת כתב אי, כיוון שיש זיהוי בעצמה לבין התג שהוא הרבה יותר דק. ועכשיו האות ר' נראית כאות קוף, או הדלת נראית כאות אי, אז בחיי גבנה, כמו שאמרנו, הלכה היא לא כמו הדעת קדושים, ולכן התפילין הללו פסולות, או המזוזה הזאת היא פסולה, וממילא תהיה בעיה אחרי זה של פסול שלא כסדרן. כך כותב גם המשנה ברורה בסעיף קטן קוף למד ב'. אכן, היה כזאת שאלה שנשאלה דווקא בדיני ממונות, שיש סופרים שלא מתייגים בעצמם את האותיות. הסופר בדרך כלל כותב, כותב את הפרשיות, כותב את הספר תורה, כותב את התפילין, את המזוזות, תגים משאירים לסוף. אחרי שגמרו לכתוב את הכל עושים תגים. אז כיוון שכן, הרבה פעמים הסופר לא מתייג בעצמו, יש מה שנקרא אדם שלמד את האומנות של התיוג, הוא יודע לתייג, הוא לא יודע לכתוב, יודע לתייג. אז הסופר חוסך זמן, משקיע קצת כסף, חוסך זמן, נותן את זה למישהו שיתייג לו את כל האותיות, ומשלם לו לפי כל תפילין, לפי כל מזוזה, לפי כל שורה, כל אחד המחיר שלו משתנה. מה קורה כאשר באמת הייתה כזאת שאלה, שסופר נתן כמה מזוזות שרכשו ממנו, מה שנקרא, הסופר כתב כמה מזוזות על ידי הזמנה מאחד הלקוחות, וכיוון שלא היה לו זמן לתייג, אז הוא נתן למישהו לתייג במקומו את המזוזות, תמורת השלום. והתייגן הזה לא שם לב לצורת התיוג שהוא עושה, כנראה הוא רק התחיל, אז הוא עשה תגים גם עבים, וגם חלק מהתגים עלו יותר מדי, התארכו יותר מדי כלפי מעלה, ונכנסו לתוך החלל של האות ר' או האות ד', ואז זה היה נראה כאילו יש מעל התג אות אחרת, לא האות ד' ולא האות ר', זה היה נראה כאילו יש פה קוף כי הרגל ארוכה, זה היה נראה כאילו יש פה אות א' עם רגל שמאלית מאוד ארוכה, השתנתה צורת האות העליונה. אז בחיי גבנה, לכאורה פסלת את התפילין, פסלת את המזוזות, לא רק שפסלת, אי אפשר עכשיו לתקן את זה, כי ברגע שהמשכת לכתוב הלאה, או שהיה צריך להשלים איזה כתיבה, אז יש פה בעיה של פסול שלא כסדרן. אז יש פה טוען וניתן בדיני ממונות. האם עכשיו המתייג הזה צריך לשלם על הנזק שהוא עשה לסופר? בעצם כל החמישה מזוזות הללו הולכים עכשיו לגניזה, כי אין מה לעשות איתם, אי אפשר לתקן אותם, יש בעיה של פסול שלא כסדרן. ברגע שאי אפשר לתקן אותם, אז הסופר עכשיו צריך לכתוב חמישה מזוזות חדשות. או גם אם הוא לא כותב חמישה מזוזות חדשות, אבל על כל פנים, החמישה מזוזות הללו שהוא יכל להרוויח עליהם כסף, עכשיו הלכו לפח. אין לו עכשיו יכולת להרוויח מהמזוזות הללו את הרווח הפרנסה שלו. אז יש שאלה, האם בחיי גבנה באמת הוא היה צריך לשלם לו בדיני ממונות או לא? אז בחיי גבנה, שם הדין ודברים היה, באותו מעשה שבאמת ככה נשאלתי, זה לא היה נידון כמה, האם צריך לשלם. זה ודאי שהמתייג צריך לשלם. פסלת את המזוזה,
ברגע שפסלת את המזוזה, ואת המזוזה הזאת עכשיו יכל הסופר למכור אותה בכך וכך כסף, ואתה עכשיו בעצם הזקת לו את המזוזה, אז ודאי שחל עליך חובת תשלום לשלם את העלות של המזוזה. הוויכוח בין המתייג לבין הסופר היה לא מה לשלם אלא כמה לשלם. הסופר בא ואומר, המזוזה הזאת, כל מזוזה אני מוכר אותה ב-200 שקלים כדוגמה. עכשיו ברגע שאתה הזקת לי את המזוזה, אין לי מה לעשות איתה, אז תשלם לי 200 שקלים. לעומת זאת המתייג בא ואומר, אתה יכולת להרוויח עליה 200 שקלים, אתה מוכר אותה ב-200 שקלים, אבל העלות של המזוזה עצמה יכולה להיות הרבה פעמים פחות. ולמה? אומר המתייג טענה טובה. אומר המתייג, הרי סופר עובד בשתי אופציות. אופציה הראשונה, שהוא עובד ישירות עם הלקוח. אדם מכיר סופר, מתקשר אליו, אומר לו, אני צריך כך וכך מזוזות, צריך כך וכך תפילין. עושה לו, מכין לו, וגובה על כל מזוזה, כמו שאמרנו, דוגמה, 200 שח. אבל יש פעמים שסופרים עובדים מול סוכנים. יש סוכן של תפילין ומזוזות, שבדיוק מתווך, סוג של מתווך, שהלקוח לא מכיר סופר. הוא מכיר סוכן, בא לסוכן, אומר לו, אני צריך מזוזות, אני צריך תפילין לילד, צריך תפילין לעצמי. אומר הסוכן, בסדר, פונה לסופר מומחה שהוא מכיר, אומר לו, אני צריך ממך תפילין ומזוזות. הסופר לא מוכר לסוכן באותו מחיר שהוא מוכר ללוקח. אם ללוקח באופן ישיר הסופר מוכר לו כל מזוזה, דוגמה כמו שאמרנו 200 שח, אז לסוכן הוא ימכור את זה ב-150. אכן הסופר ימכור ללוקח ב-200, ואז נמצא ש-50 רווח לקח הסוכן, ועוד 150 לקח הסופר. עכשיו באים בטענה, בא מתייג בטענה, אומר, נכון, אני פסלתי לך את המזוזה בזה שתייגתי לך את האותיות בצורה לא נכונה, והתגים עלו כלפי מעלה, נכנסו לחלל האות העליונה, פסלו את האות העליונה, אז המזוזות פסולות. כמה אני אשלם לך? האם אני אשלם לך על כל מזוזה 200 שקלים? או שאני אשלם לך על כל מזוזה 150. הרי אם היית מוכר את המזוזות הללו דרך סוכן, היית מוכר לסוכן ב-150. לא מוכר לו את זה ב-200. אז זה עכשיו בעצם הוויכוח בין המתייג לבין הסופר. האם על כל מזוזה החיוב תשלום שלו יהיה 150, או שעל כל מזוזה החיוב תשלום שלו יהיה 200 שח. זה בעצם הדין ודברים בין הטוען לבין הניתן. להלכה, אז זה בדיוק הוויכוח. לא, לא כמה הוא מוכר, כמה אין לו הכתב. אז זה פשוט שהוא משלם. כמה מה שנקרא ההוצאות השוטפות של הדיו, של הקלף, של הזמן עבודה, ודאי שהוא משלם. רק כל השאלה פה עכשיו גם על הרווחים שהוא יכל לעשות מהמזוזה. כל מזוזה עולה לו לכתוב אותה כדוגמה נגיד 20 שקל, 30 שקל. כמה הוא מוכר אבל כל מזוזה? מוכר אותה ב-200. אז אם הוא מוכר כל מזוזה ב-200, אז הוא צריך לשלם לו 200, שאני בא מתייג ואומר, שלם לך 150. למה לא 200? כי הרי אם היית מוכר את המזוזות הללו דרך סוכן, לא היית מוכר אותם ב-200. היית מוריד לסוכן את המחיר ב-150, כי כשאתה מוריד לסוכן את המחיר, הוא מספק לך קליינטים. אז שווה לך להפחית מהמחיר של המזוזה, למכור אותה קצת יותר בזול, וכך אתה יודע שהסוכן ישלח לך כל הזמן לקוחות. אז ממילא בא המתייג ואומר, המזוזה הזאת יכולת למכור אותה בשתי אופציות. יכולת למכור אותה באופציה של עלות 200 שקלים, ויכולת למכור אותה בעלות של 150. כמה אני המתייג צריך שלם? המתייג אומר, 150. הסופר אומר, שלם לי 200. שאלה, מי צודק? לא, השאלה אם הסופר הזה מתעסק עם סוכנים. מתעסק עם סוכנים. מתעסק עם סוכן. זו הייתה השאלה. לא, במקרה הספציפי שאני שאלתי, הלקוח הזמין מהסופר באופן ישיר 5 מזוזות. רגע, עכשיו, אומר המתייג לסופר, זה נכון שבפוטנציאל יכולת להרוויח על כל מזוזה 200, אבל אני לא משלם על מה יכולת להרוויח, אני משלם לך על מה שהזקתי אותך. עכשיו זה הוויכוח, המתייג טוען, אני הזקתי אותך בכמה? 150. כי האם היה בא דרך סוכן, היית מוכר לו ב-150. ואילו הסופר בא ואומר, מה פתאום? הזקת אותי בכל מזוזה 200. כי בפועל הייתי מוכר עכשיו ללוקח שהזמין ממני את 5 מזוזות, כל מזוזה מוכר לזה ב-200.
אז זה בעצם הטוען וניתן. האם הוא יצטרך שלם לו 200 או שהוא יצטרך שלם לו 150? זה הוויכוח שהיה אז בזמנו בין המתייג לבין הסופר. אז קודם כל, כמו שאמרנו, א' כל, למרות ששיטת הדעת קדושים, כמו שאמרנו פה בלחוץ סתם, שזה בכלל, המתייג לא פוסל את האותיות. גם אם התגים נכנסו לחלל האות למעלה, ומהרי שעכשיו זה נראה קוף, או מהדלת זה נראה איי, דעת, הדעת קדושים, שהמזוזה קשרה. מה צריך לעשות? לתקן את התגים. תמחק את התג, תעשה אותו מחדש, ושהוא לא יהיה ארוך יותר מדי. אז קודם כל, לפי הדעת קדושים, כל המזוזות הללו בכלל לא פסולות, אלא שלהלכה לא נפסק כמו הדעת קדושים. להלכה נפסק כמו הפני אריה, כמו הכסת הסופר, כמו הקף החיים, כמו המשנה ברורה, שברגע שהתגים עבים והם מתארחים לחלל האות העליונה, והאות העליונה השתנתה צורתה והיא עכשיו לא נראית כמו שהיא נכתבה בהתחלה, אז עכשיו יש לי בעיה שכל המזוזות הללו פסולות ואי אפשר לתקן אותה. אז א', לבוא עכשיו, יבוא אולי המתייג ויבוא ויגיד, יש מושג בדיני ממונות, קים לי כמו שיטה מסוימת. דהיינו, אם יש מחלוקת בין הפוסקים, האם אותו אדם חייב לשלם תשלומי נזקין או פטור מלשלם, האם חייב על הגניבה או פטור על הגניבה, האם חייב מדיני שומרים או פטור מדיני שומרים, תמיד זה שאתה בא להוציא ממנו כסף יכול להגיד, קים לי כמו השיטות שפוטרות אותי מלשלם. אתה רוצה להביא ראיה שלא הלכה ככה? המוציא מחברו, עליו הראיה. אז פה השאלה, קודם כל, האם המתייג בכלל יוכל לבוא ולומר, בכלל לא צריך לשלם לך כלום. למה? כמה שלפי הדת קדושים לא פסלתי לך את המזוזות. אז מה אתה רוצה להביא ראיה שפסלתי לך? תביא ראיה שהלכה לו כמו דת קדושים. בדיני ממונות אני אבוא ויאמר, קים לי כמו הדת קדושים, שהמזוזות הללו עדיין קשרות כהלכתן, רק צריך לתקן את התגים, ואז בחיי גבנה בכלל לא הזקתי לך את המזוזות. אז זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי כיוון שבעצם להלכה, כמו שלמדנו עכשיו, להלכה נפסק לא כמו הדעת קדושים, באמת המזוזות הללו להלכה באורח חיים נפסק פסולות. אין אופציה לתקן אותם יותר. אחרי שבאורח חיים נפסק שזה פסול, אז כשאנחנו מוציאים מזה נפקמינה המתיילדת בדיני ממונות, אז מכוח ההלכה שבאורח חיים, מכוח ההלכות שבאורח חיים, מה הדין של המזוזות? המזוזות פסולות. אז מלא עכשיו הזקת, כיוון שעכשיו הזקת, אז מלא אתה צריך שלם. אז זה עכשיו השאלה, קיים עלן. לא, אמר, לכן הזכרתי מקודם, קיים עלן בסימן למד וב, שהתגים לא מעכבים. אם אין תגים באותיות, המזוזות והתפילין כשרות בדיעבד. אז ממילא זה קשר לבוא ולטעון עליי עכשיו שהזקתי אותך. אני לא הזקתי, רק אחרי שכבר עשית תגים, ועכשיו התגים, לא שהתגים פסולים, אלא התגים פסלו אותיות אחרות, אז בא עכשיו הסופר ואומר לך, אתה חייב לשלם מדמי נזיקין. אז המתייג מסכים שהוא צריך לשלם, רק הוויכוח היה כמה לשלם. כמו שאמרנו, בעצם למזוזה הזאת יש שתי שומות, יש לה שומה זולה ויש לה שומה יקרה. שומה זולה זה 150 נגיד, כי אם הוא היה מוכר דרך סוכן, הוא היה משלם 150. שומה יקרה זה שכל מזוזה אכן שווה 200, כי כאשר היה בא לקוח לקבל את המזוזות, היה נותן לו על כל מזוזה 200 שקלים. אז זה השאלה, האם אנחנו עושים אמצע, עושים קיצוני לפה, קיצוני לפה, מה עושים? בסדר, בסדר, אבל אתה הזקת אותי בזה שעכשיו יכולתי להרוויח 200. אז תשלם את השווי שבה אני מוכר את המזוזה. לא משנה, אז תג אחד עכשיו פסל, לא שכל התגים היו פסולים, כל התגים נעשתה בהם העבודה כמו שצריך. אז קודם כל, מה הדין באמת? טבח אומן, אדם נתן בהמה לשוחט לשחוט, אמר לו, אני משלם לך על השחיטה 200 שקלים. השוחט שחט והטריף את הבהמה בשחיטה, לא שחט אותה טוב, האם השוחט מקבל כסף? ודאי שלא, אומר הרמ"א. למה? אתה מקבל כסף על התוצאה. ברגע שהתוצאה היא שהבהמה הזאת היא טרפה ולא כשרה, אי אפשר לאכול אותה, על מה לקבל תשלום? אז תשלום ודאי לא תקבל. עכשיו, האם השוחט צריך לשלם כמה עולה הבהמה? בהמה הזאת היא עולה 300,
אתה עכשיו ברגע ששחטת אותה לא טוב, מה יש לי לעשות עם הבהמה? לפח. גם לגוי אפשר למכור, כמו שאומר מרן בקופית זה ביורדיה. כי יש חשש תקלה, שהם אוהבו למכור את זה אחרי זה ליהודי. אז אין מה לעשות עם זה, בפועל אין לך שום אופציה להרוויח עכשיו עם זה. אז עכשיו אתה שוחט, לא רק שאתה לא מקבל שכר, אתה גם משלם דמי נזיקין. אתה הרסת את הבהמה, הייתה פה בהמה ששילמתי, קניתי אותה ב-300 שח, הזקת אותה, עכשיו היא שווה לפח, עכשיו אתה צריך לשלם 300. מלא גם פה, בא מתייג ואומר, אני הזקתי אותך, אז אני צריך לשלם. אלא שפה הוויכוח הוא כמה לשלם. האם לשלם את השווי שיכולתי למכור, או לשלם לפי שומה פחותה שהייתי מוכר אותה לסוכן ב-150? זה בעצם השאלה. למה? רק לאחר העבודה של המתייג. כמו שהוא קיבל אותה המתייג, היא שווה נגיד 150, סתם דוגמה. אז המתייג לא יקבל תשלום על העבודה. אבל כל התגים נעשו כדין. יש פה עכשיו רק תג אחד שבעצם פסל את המזוזה. כשאתה מסתכל על המזוזה, יש פה תגים בכל המזוזה. מה עכשיו? יש תג אחד שנכנס לתוך חלל של אות. פסל את המזוזה. אין תגים? יש תגים. העבודה נעשתה כן. אם התגים כולם היו נעשים ב-100% כמו שצריך, בכמה הוא היה מוכר את המזוזה? 200. כמה אז הזקת אותי? 200. או שנגיד לא. כיוון שאם היית מוכר את זה דרך סוכן, היית מוכר את המזוזה ב-150, אז תשלם 150. זה בעצם השאלה. לא, אין דבר כזה. זה קשר בדיעבד, אבל ודאי שהיום ואף אחד לא מוכר מזוזה בלי תגים. אפשר לטעון טענת מקח טעות, דיברנו על זה שבוע שעבר. זה טענת מקח טעות. בטענת מקח טעות זה הלוקח שקנה מזוזה שהיא לא כשרה ומעודרת לפי כל השיטות, יכול לבוא ולטעון, לא, אני לא רוצה כזאת מזוזה, תחזיר לי את הכסף. פה אנחנו מדברים משהו אחר. אנחנו מדברים עכשיו על בן אדם שבא והזיק את המזוזה. המזוזה הזאת היום הולכת לגניזה, אין מה לעשות איתה. עכשיו השאלה, האם אתה צריך לשלם בדיני מזיק? אז אמרתי, למרות ששיטת הדעת קדושים שהמזוזה קשרה, אבל כמה שההלכה לא כמו הדעת קדושים, ההלכה לא כמו הדעת קדושים, אז מלא כאשר אני בא לדון על המזוזה באור החיים, האם אני נותן למזוזה הזאת כשרות או לא נותן? תשובה, לא נותן, המזוזה פסולה. למה? הלכה לא כמו הדת קדושים. רוב האחרונים חלקו על הדת קדושים ואמרו שטג יכול לפסול אותיות. טוב, אחרי שאני יודע שהמזוזה פסולה, היום אני יכול למכור אותה? יש מישהו שיהיה מוכן לקנות מזוזה שהיא פסולה לכל השיטות? חוץ משיטה אחת? לא, כי בפועל היא פסולה. אז אחרי שהיום בפועל אין לי אופציה להסתחר עם המזוזה, דהיינו אין לי אופציה להרוויח כסף עליה בתור סופר, אז נמצא שאתה שהזקת לי צריך לשלם לי על הדמי נזיקין. רק כל השאלה כמה, האם שלם שומה זולה או לשלם שומה פחותה. לא, אנחנו מדברים, אנחנו מדברים על המתייג שהזיק, רבנו. כן, זה השאלה שהייתה בדיני ממונות אז בזמנו. טוב, על כל פנים יש סוגיה גדולה בבבא מציע בדף צדיק ט' עמוד ב'. הגמרא שם מדברת על אדם שגזל ענף של דקל עם תמרים. כאשר עכשיו אותו אחד שלמשל גזל את הענף עם הדקל של התמרים, אכל את התמרים או הזיק את התמרים, עכשיו בא בעל הדקל ואומר, תשלם לי על התמרים. כמה לשלם על התמרים? אומרת הגמרא, יש שתי אופציות עכשיו למכור את התמרים. היה אופציה שהוא ימכור כל תמר ותמר בנפרד בזוז. כמה סך הכל היה לו שם? 50 תמרים על הענף דקל. כמה סך הכל רווח? 50 זוז. מאידך גיסא, הייתה לו אופציה למכור את כל הענף עם כל 50 תמרים במכה אחת. כמה הוא היה עכשיו מוכר את כל הענף עם כל 50 תמרים במכה? אומרת הגמרא, נגיד ב-49, מה שנקרא זוז אחד פחות. כמה עכשיו זה שגזל והזיק את התמרים משלם? משלם 50 או משלם 49? אומרת הגמרא, שמין למזיק, הולכים שומה לכולה לטובתו של המזיק. ולכן, כיוון שקיימות שתי שומות
איך למכור את הענף של הדקל עם התמרים, האם ככל תמר כיחידה נפרדת, או הענף של דקל עם סך התמרים שעליה, שמין למזיק, ולכן הוא יצטרך לשלם לו 49 ולא 50. ככה נפסק להלכה בחושן משפט בסימן שין סמך ב' סעיף י' א'. עכשיו ממילא השאלה אם זה דומה לנידון דידן או לא דומה לנידון דידן. בא שואל ומשיב, רבי יוסף שאול נתנזון היה אחד מגדולי האחרונים, כתב הקדמה לספר דברי הגאונים, ששם הוא דן בשאלה מעניינת. כנס קצת לחושן משפט. הוא דן בשאלה כזאת, אישה שאלה מחברתה זוג הגילים, שאלה מחברתה זוג הגילים, זוג הגילים עולה כדוגמה 1,000 ש"ח, זה אומר שכל הגיל כמה שווה? 500. סך הכל זוג הגילים שווה 1,000 ש"ח. שאלה האישה את זוג הגילים, והנה הגיל אחד נהרס, נעלם, נאבד, נגנב, מה שאתם לא רוצים, נשארה עם הגיל אחד. עכשיו הגיל אחד היא מחזירה לבעלת הגילים, הגיל אחד היא צריכה לשלם, כמה היא תשלם? אומר השואל ומשיב, עד היום זוג הגילים היה שווה 1,000, כל הגיל 500. עכשיו שנשאר הגיל אחד, אז נשארה בעלת הגילים עם 500 או שהיא נשארה עם 300? הגיל שיש לו זוג שווה 500, הגיל שאין לו זוג שווה פחות מ-500, שווה 300. אז עכשיו יש שאלה, מה תשלם השואלת? האם היא תשלם 700? כי בפועל היום היא גם גרמה לכך שהגיל שנשאר כבר לא עולה 500 אלא עולה 300, או שהיא צריכה לשלם מה שהיא הזיקה. הזיקה הגיל אחד, הגיל אחד כמה עולה? 500? שלמי עם 500? זה השאלה, האם 500 או 700? ככה דן השואל ומשיב. 500. בא השואל ומשיב. או, בא השואל ומשיב, מביא את הסוגיה של הדקל שאמרנו. בסוגיה של הדקל שאמרנו, מה אמרנו? הוא גזל ענף של דקל עם תמרים. יש שתי אופציות, או למכור כל תמר בנפרד ירוויח 50, למכור את כל הענף בבת אחת ירוויח 49, כמה משלם? שומה פחותה 49. אומר השואל ומשיב, אז גם פה יש אופציה שהיא תצטרך שלם 700, זה השומה היקרה, יש אופציה שהיא תצטרך שלם 500, זה השומה הפחותה. אז נגיד שתשלם שומה פחותה, שתשלם 500. למה? אה? נו ואז מה? אז אם לא יכולה להשתמש אז מה? או, עכשיו שימו לב, בא שואל ומשיב, זה גם קצות החושן בסימן שין דלד. אומר הקצות החושן והשואל ומשיב ככה, יש עוד גמרא, הגמרא גם כן אומרת, אדם שהיה סבל להעביר חבית ממקום למקום ונשברה החבית, עכשיו הוא צריך לשלם חבית. שומה אחת, אם הוא היה מוכר מה שנקרא כל כוס וכוס מגיע לרווח של 50, אם היה מוכר את כל החבית 50. שואל השואל ומשיב, שואל הקצות החושן, מה ההבדל? למה בענף של הדקל, מה אמרנו, כמה הוא משלם? 49. ואילו פה הסבל משלם שומה יקרה 50, למה, מה ההבדל? אומרים הקצות החושן והשואל ומשיב, יש הבדל בין מזיק לבין שומר. מזיק שמין לטובתו, משלם את השומה הפחותה, גזלת תמרים, הזקת תמרים, שלם את השומה היותר זולה, 49 ולא 50. סבל הוא חייב מדין שומר. שומר זה בא ואומר, כשאתה לקחת על עצמך אחריות וחובת שמירה, לקחת על עצמך את כל הריזיקות שיכולות להיות, כולל הריזיקה שתשלם גם את השומה היקרה של החבית. אז ממילא כאשר היום אתה בא שנקרא לא שמרת על החבית והחבית נשברה, אז חלק מחיובי השמירה שלך זה לשלם כמה היה אפשר להרוויח הכי הרבה מהחבית. כמה היה אפשר להרוויח הכי הרבה מהחבית?
50, תשלם 50. בא שואל ומשיב, רצה לבוא ולומר, אם כך הוא הדין בנידון דידן עם העגילים. אותה אישה שאלה עגילים, עגיל אחד ניזוק, עגיל אחד נאבד. אז אמרנו, עכשיו יש לנו שאלה, האם היא תשלם 500 על מה שהיא הזיקה, או תשלם 700 כולל העגיל שעכשיו ירד לו הערך? בא שואל ומשיב, אמר, תשלם 700. תשלם 700 או לא תשלם 700? תלוי. אם היא הזיקה את העגיל, אז מה הדין? תשלם 500, שומה פחותה, כי זה מזיק. אבל אם היא שאלה את הזוג עגילי ונאבד לעגיל, אז זה מחיובי שמירה, מחיובי שמירה, תצטרך שלם 700. אבל הוא אמר, טוב, באים הפוסקים ואומרים שלכאורה לא אותו דבר. למה? נחזור למקרה של הענף עם הדקל. הענף של הדקל, מה אמרנו? יש לו שתי שומות. קיימות בענף הזה של הדקל שתי אופציות למכירה. המכירה הראשונית, מכירה מה שנקרא של סוכן, מוכר את כל התמרים בבת אחת, כמה ישלם? 49. יש מכיר, זה אם הוא מוכר את כל התמרים בבת אחת, 49, שומה פחותה. אבל אם הוא ימכור כל תמר ותמר בנפרד, מה שנקרא מוכר יחידה לצרכן, אז כמה הוא ירוויח סך הכל על כל התמרים שהוא ימכור? 50. אז בענף של הדקל קיימות שתי אופציות להרוויח. דהיינו, כשאתה מסתכל על התמר, אתה יכול להגיד לי כמה עכשיו אפשר למכור אותו? כן, אפשר למכור אותו בשומה יותר יקרה, אפשר למכור אותו בשומה יותר זולה. אז ממילא אתה אומר, טוב, שישלם את השומה הפחותה. מה שאין כן פה, אישה ששאלה זוג עגילים, עכשיו עגיל אחד עבד, עגיל אחד היא הזיקה אותו בידיים, אוטומטית עכשיו מה קורה לעגיל השני? יורד הערך שלו. עד היום הוא היה עגיל בתור תכשיט, היום מה הוא? או חתיכת מתכת או סתם איזה חתיכת כסף. אין לו כבר את המחיר של העגיל. תמיד העגיל עולה יותר מאשר כשאתה בא לקנות גרם כסף. כשהוא מודד לך את העגיל, הוא לא מודד לך רק לפי הגרם, הוא נותן את המידה הראשונה, כמה גרם זהב או כסף יש בעגיל. עכשיו הוא מוסיף לך את המחיר של הצורה, של היופי, של העבודה, ואז אתה משלם מחיר סופי. אז כשהאישה אחת הזיקה עגיל אחד, נמצא שלעגיל השני עכשיו מה נהפך להיות? סתם חתיכת מתכת. יוצא שבהזק או באובדן של העגיל הראשון אוטומטית היה ירידת ערך גם לעגיל השני. אז מלא בישלם הבית קלים בענף עם הדקל, אתה אומר לי, התמרים הללו מההתחלה אפשר למכור אותם בשתי צורות, או בצורה יקרה או בצורה זולה. לך לצורה הזולה. עגיל לעולם הוא לא נמכר צורה זולה, צורה לא זולה. אם הוא נמכר עם הזוג שלו, הוא עולה 1,000. אם הוא לא נמכר עם הזוג, אוטומטית הוא יורד ל-300. אדם שקונה חולצה שעולה 100, אם עכשיו יהיה לה חסר שרבול, אז החולצה תגמחר ב-70 כי חסר לה רק שרבול? אוטומטית מה יורד? מה קורה? כל המחיר של החולצה יורד. כי כל דבר שאי אפשר להפריד אותו אחד מהשני, אז מלא כשיש ירידת ערך, אז אני מתייחס לירידת ערך לכל שווי החפץ עצמו. מלא באים הפוסקים ואומרים שפה במקרה של הזוג עגילים, שעגיל אחד עבד או עגיל אחד היא הזיקה, ודאי שהיא תצטער לשלם 700. לא, כי אמרנו על הצד שהעגיל שנשאר, אז היא תיקח את העגיל איתה ותשלם 1,000. את העגיל שהיא נשאר, לא, שמין לנזק, דהיינו אתה נותן לו מה שנקרא את הפחת ומוסיף עכשיו על הערך. אין דין לקחת את החפץ. שאלה, שואל זה שומר, שואל זה שומר. הוא אשר אמרנו. בשומר את השומה היקרה. את השומה הפחותה. ככה אמרנו קודם, שואל ומשיב, וקצות החושן, לא הקשבת. שמין המזיק זה גזרת הכתוב, אומרת הגמרא. זה לא שהוא חוטא נזכר, אלא יש לו שתי שומות. אז אמרת מקודם שומר, עכשיו אתה אומר מזיק, אתה בעצמך כבר... אז אתה חייב מדין מזיק, לא קשור לשומר. אבל אני גם מדין לא שומר.
מה זה קשור? אבל אתה עכשיו המתחייב לא מדין שמירה, מדין מזיק, כי אתה שומר את זה בידיים. יש שומר שנהפך להיות מזיק. יש שומר שנהפך להיות מזיק. אתה מדבר על שומר שנהפך להיות מזיק. שומר שנהפך להיות מזיק. שלם כמו מזיק. ודאי שזה ככה. טוב. רגע, בוא נחזור לנידון דידן. מה קורה עכשיו בנידון דידן? אותו מתייג, תייג את האותיות, נכנסו לחלל האוויר של האותיות מלמעלה. המזוזה פסולה או לא פסולה? אמרנו פסולה, לא, הלכה לא כמו דעת קדושים. עכשיו נוצר ויכוח. המתייג אומר, אם היית מוכר את המזוזות דרך סוכן, היית מוכר כל מזוזה ב-150. עכשיו אתה אומר לי, אבל בפוטנציאל הייתי אמור למכור כל מזוזה ב-200, כי היה לי לוקח ישיר. האם המתייג משלם 150 או משלם 200? קודם כל אמרנו שהמתייג הזה הוא טבח אומן. דהיינו, הוא בעצם המקצוע שלו זה תיוג, והוא פשע באופציה של התיוג, הוא לא תייג נכון, ולכן הוא הזיק את המזוזה. אז טבח אומן שקלקל, החיוב שלו לשלם על הנזקין מדין מה? מזיק. מדין שומר. כי הוא לא מזיק בכוונה. אם הוא לקח את המזוזה, קרא אותה בידיים, פסע לו את זה בכוונה, זה מזיק. אבל איפה שתוך כדי אומנותו הוא פעל וקלקל בפעולה, אז טבח אומן שקלקל בשכר, יש לו דין שומר שכר. ודין שומר שכר, אז הוא חייב מזה שהוא לא שמר על החפץ בצורה תקינה. ממילא עכשיו, מה קורה אצלנו במזוזה? כמה שומות יש למזוזה? שתיים. אה? שתיים. איזה? או שומה זולה, או שומה או שומה יקרה. יש אופציה למכור כל מזוזה ב-150, יש אופציה למכור כל מזוזה ב-200. האם נבוא ונגיד שזה דומה לנידון של התמרי והוא ישלם שומה פחותה? לא. למה? מזיק. בסדר, אמרנו, הוא עכשיו מזיק, עכשיו הוא צריך לשלם, השאלה כמה? אף אחד לא בא לבוא ולהגיד שהוא לא חייב לשלם. הוא חייב לשלם, השאלה כמה? אז בכי אגב, מה אמרנו? אותו יסוד בדין של התקלים. בדין של התקלים בעצם קיימים בפועל מראשית מכירת התקלים, קיימים כמה? שתי אופציות מכירה, שתי שומות, שומה זולה, שומה יקרה. כשקיים שתי שומות למחיר, למה שנקרא לחפץ הנמכר בשוק, הולכים לפי השוויות הזולה. וגם פה, עכשיו המזוזות הללו, יש להם שתי שומות בשוק. שומה יקרה, שומה פחותה, ישלם את השומה הזולה, ולכן ממילא, בנידון דידן, הוא ישלם את השומה של ה-150, לא כמו בעגיל. בעגיל אמרנו, המסקנה היא שכמה הייתי צריך לשלם 700, למה? אין פה שתי שומות. זה לא שיש לעגיל הזה שתי שומות, שומה של 500, שומה של יותר, שומה של פחות. ברגע שאיבדה עגיל אחד, או הזיקה עגיל אחד, לא משנה מה, אוטומטית מה קרה לעגיל השני? ירד הערך שלו, חייב מדין גרמי, ממילא יצטרך שלם. השאלה למה היא לא תשלם את האלף שקל, היא תיקח תרגיל מה שנשאר לה ביד, ותשלם אלף שקל. לא, אז אמר, כי בדיני ממונות, תמיד כשאתה מזיק למישהו, אתה לא לוקח את מה שהזקת ומשלם לו מחדש. אלא פחת נבלה לניזק, דהיינו. קח את זה עם הקלקול. עכשיו בוא נעשה שומה, כמה אני צריך מה שנקרא, להשלים לך על הקלקול שיצרתי. מה אישה תעשה עם הגזעות של עבדה? שתתמודד. היא עכשיו תלך לחנות של התכשיטים, תבקש עגיל דומה, תמכור את זה, תהפוך את זה למתכת, תהפוך את זה חתיכת כסף, תגור את זה בתור גרם כסף. כי זה הכלל, תמיד הפחת נבלה לניזק. ברגע שהפחת נבלה לניזק זה בא ואומר, אני לא צריך מה שנקרא לזכות במה שהזקתי, אני צריך לשלם לך ממון על הנזקים שיצרתי. תשלום ממון? אז אני לא לוקח לך את זה, אני אתן לך פיצויים. מה הפיצויים? כמה חסרתי לך? אז גם פה, כמה היא חסירה לה? חסירה לה 700, שלם 700. טוב, עד כאן דיני ממונות. הלאה. חוזרים עכשיו עוד פעם ללחוץ סתם. אומר מרן השולחן ארוך. סעיף כפתט. אם אין הפרשיות שגורות בפיו, צריך שיכתוב מתוך הכתב, שמא יבוא להתבלבל. אז הוא אומר, הוא צריך קודם כל לראות, והיה, והיה. אם, שמוע, שמוע. לא לכתוב בעל פה, כי כיוון שזה לא שגור לו הלשונו, לא כמו היום, ברוך השם, כל הסופים זה כבר שגור להם הלשונה. אז בזמנם שלא היה שגור הלשונו, שם עכשיו הוא אומר, והיה, שמוע, תשמעו. דילג על אם, פסל את כל התפילין, הלאה.
אומר מרן השולחן ערוך סעיף למד, אינו רשאי לכתוב אלא אם כן יודע לקרות. אם הסופר הזה לא יודע קרוא, לא יודע קרוא, יודע כתוב. לכתוב הוא אומן, אבל לקרוא לא יודע. גם פה הוא לא יכול לכתוב. למה? כי יש חשש שמה הוא יטעה, כי הוא לא יודע לקרוא עכשיו מתוך הכתב. הוא ידלג על מילים, ידלג על תיבות, ונמצאו המזוזות פסולות. כל אלו גמרא, גם במגילה וגם במנחות, הדינים הללו מפורשים בגמרא. הלאה, אומר השולחן ערוך סעיף למד א', אם אינו כותב מתוך הכתב, לא יכתוב על פה שמקרא אותו אחר, אלא אם כן יחזור הוא ויקרא בפיו. דהיינו, הוא לא יודע את הפרשיות בעל פה, לא שגור לו הלשונו. מצד שני, כשהוא בא לכתוב עכשיו פרשת שמע והיה עם שמוע, אין לו חומש, הוא לא יודע עכשיו להסתכל על החומש ולכתוב. אז מה אומר? אומר למישהו אחר, שמענה, אתה שגור הלשונך, אתה תגיד לי מילה במילה ואני אכתוב. אומר מרן, לא מספיק, אחרי שהוא יאמר לך מילה במילה, אתה צריך לחזור ולומר בעצמך את אותה מילה, ואז לכתוב אותה על התפילין ועל המזוזות. אומר מרן השולחן ערוך סעיף למד ב', צריך להניח חלק למעלה כדי גגה של למד, שיהיו גם הם מוקפים גביל, ולמטה כשיעור קו ונון פשוטה ובתחילתן וסופן הם צריך להניח כלל. מי הוא אומר הרמה? נהגו הסופרים להניח קצת בתחילה וסוף, וצריך להניח בין כל תיבה ותיבה כמלוא תיבה, כמלוא עוד, וכן בין השיטים כמלוא שיטה, ובין כל עוד ועוד כמלוא חוט השערה, כמו בספר תורה, ונתבהר בטור ביורה דעה. בסימן רשע עין דלת גם צריך להניח מעט חלק בין פסוק לפסוק. בעצם אומר לנו פה השולחן ערוך והרמה איך צריך שתהיה הכתיבה. כתיבה היא, זה אומר שצריך להיות א' כל רווח מתחילת השורה. אתה לא יכול לכתוב, אנחנו היום בדפים שלנו כותבים צמוד, מה שנקרא לסף של הדף. הסופר צריך להרחיק מהסף, כדי שאם למשל יהיה לו איזה אות למד עם רגל ארוכה, היא לא תצא לו מהקלף. אז לכן אני מרחיק קצת מהקלף. אותו דבר מלמטה, אני לא כותב מה שנקרא עד הסוף, אלא אני משאיר קצת רווח, כדי שישאר רווח שיהיה הכל מוקף גביל.